שלום לכולם, צהריים טובים, חברים יקרים ממכון צמח דוד. אני אנסה היום ללמוד איתכם קצת כמה דברים. היום זין בסיוון, גילוי נאות, זה יום הולדת שלי, אז אני אברך אתכם ואת כל עם ישראל שנצליח לצאת מהמלחמה הזאת לניצחונות גדולים ולהבנות חדשות ואור חדש שלא היה. כי כגודל הקושי, והיה פה קושי של קורונה, של היעדר ממשלה, ושל כל מה שהיה, ומירון, ועכשיו גבעת זאב, פסגת זאב, גבעת זאב, ואתה אומר, רגע, מה קורה? אז ברכה, בעזרת השם, רק נצא לאור גדול. אני רוצה ללמוד איתכם ביחד כמה דברים, לא הכנתי יותר מדי, לא גיבשתי את הדברים, אני לומד עם הדברים איתכם ביחד. אני אגיד לכם דבר גדול, תראו, אנשים ככה מסתכלים בכלל, לא מהתקשורת. אנשים מעבירים אחד לשני סרטונים, אמת, אמת, רוצים אמת. בלי הפילטר של התקשורת. כמעט בכל מקום שאני רואה אולפנים ותקשורת, זה או מריבות, מישהו יוצא מהאולפן, זה מאשים את זה. בכלל, כשהוא נמצא שם באיזשהו מקום, באיזשהו כביש, אתה רואה בזמן האחרון, דחיפות, לא רוצים לשמוע אותו. למה? למה דוחפים אותו? מה, אנשים סתם כועסים? לא, כי הוא מחבס את המציאות, ואז מגיש לכם אותה. קוראים לזה לשקר. וזהו, אני לא יודע, אני מקווה שאתם עוקבים אחרי דברים. מאשימים, כן, מאשימים את הגרעין הדתי בלוד, למה באתם לשם כדי להתגרות בערבים? נו באמת, תסתכלו, אנשים באו כדי לחיות ביחד, רוצים זכותם לחיות, כן, נכון. אז הם מושכים יותר תשומת לב מאשר האזרחים היהודים התמימים שגרו בלוד ככה סתם, נכון? כי הם באו פה עם אמירה, אבל הם גם ביחד עם הערבים שם, במתנס יש שם שיתוף פעולה. תסתכלו שם, ביחד, דו קיום. כנראה שצריך חד קיום, סליחה שאני אומר את זה. אבל הסברנו שזה עניין של הקליפה, שהיא או שומרת עלינו, או מתהפכת עלינו. אותו דבר. זה בסרטים הקודמים, בסרטונים הקודמים. בואו נתקדם עכשיו, אחרי שככה ברחתי, ואני מקווה שאנחנו לומדים דברים אמיתיים, שבאו ככה מליל שבועות, אני אגיד לכם דברים שחייבים ללמוד אותם. תראו, אני רק אקרא את השומרי החומות, איפה זה לקוח, כן? זה העיר את עיניי חבר, ואמרתי, בוא נעמיק בזה. תסתכלו בית שיר השירים, אתם אומרים שיר השירים. מצאוני השומרים, הסובבים בעיר, עיקוני פצאוני, נשאו את רדידי מעליי, שומרי החומות. הרי נותנים את זה, את השמות של המבצעים, למחולל שמות, במחשב, והוא זורק לך את התשובה. קוראים לזה מלאך. רק שנייה. קוראים לזה מלאך. כי אנחנו מפחדים לקחת סיכון על השם. אנחנו לא יודעים שאנחנו נגועים. המחשב הוא, אין לו אגו, ואין לו יצר הרע, ולא יצר הטוב. הוא עושה את שליחותו ישר. אז אנשים שואלים ככה, וגם נותנים בדיחות, מה זה חומת מגן, עופרת יצוקה, צוק איתן. כמה מבצעים, אולי נעשה מבצע חיסול, ונגמור עם זה, ונשנה שפה. אני לא יודע, חברים, צריך הרבה פה לדבר. תראו את הפסוקים, אבל. ותכף אני אראה לכם מספר עמק המלך, מה זה שומרי החומות? מה זה בכלל? מה הפסוקים אומרים פה? פעמיים כתוב בשיר השירים שמצאו אותי השומרים. פעם ראשונה, מצאוני השומרים הסובבים בעיר, עת שאהבה נפשי ראיתם, ראיתם את זאת שאני, את זה שאני אוהב? הראיה אומרת, ראיתם את הדוד שלי? לא. כמעט שעברתי מהם, כאילו זה היה סיכון מסוים, אבל המשכתי. חיפשתי. עכשיו הגיע רגע, בפרק ה', אפשר להסביר את זה ב-70 פנים את התורה, אבל בואו נראה פירוש אחד. אני ישנה וליבי ער, כל דודי דופק. הוא אומר, נו, נו, אני מוכן, אני מוכן לחתונה. מה איתך? אני רדומה. פתחי לי אחותי רעייתי יונתי תמתי שראשי נמלטל קבוצותי רסיסי לילה. ואז היא אומרת לו, תשמע, אני לא יכולה כבר, אני הלכתי לישון, פשטתי את קוטונתי, הדלת סגורה, אבל אני אגיד לך, אין לי כוח לקום, אני לא יכול עוד פעם ללבוש אותה. רחצתי כבר את הרגליים, לא יכולה עוד פעם לקום מהמיטה, יש חול, אני לא יכולה לתנף אותם, איך אחת תנפים? דודי שלח ידו מן החור, נו, תפתחי! ומהי אמו עליו, וואי, אהבתי אותו, אבל טוב, יאללה, בוא, נקום, נעשה לו טובה.
קמתי אני לפתוח לדודי, וידיי נטפו מור, ואצבעותיי מור עובר על כפות המנעול, יש פה הרבה דברים, ואז פתחתי, אחרי הרבה זמן שהוא כבר מקיש מסכן, פתחתי אני לדודי, ודודי חמק עבר, איפה הוא? הוא הלך, נפשי יצאה בדברו, שמעתי אותו נעלם, ביקשתיו ולא מצאתיו, קראתיו ולא ענני, ואני רדפת ברחוב עם הכותונת, איפה הוא? השומרים תפסו אותי, מצאוני השומרים הסובבים בעיר. שומרים, תחליפו את זה עם שוטרים. יש כאלה שהחליפו את זה עם המילה שוטים, אבל אנחנו לא, חלילה, משטרת ישראל זה דבר גדול. אבל אף על פי כן, יש פה איזה דבר. הסובבים בעיר, היקוני, פצעוני, נשאו את רדידים מעליי, שומרי החומות. הם הרביצו לי, מה את יוצאת עכשיו באמצע הלילה? לקחו לי את הרדיד, את התכשיט שהיה לי. השבעתי אתכם בנות ירושלים, אם תמצאו את דודי, שמעתי אותו, הרגשתי אותו, תגידו לו שאני חולת אהבה. ואז הגויים אומרים לישראל, מה, למה, מה מיוחד באלוהים שלך? מה דודך מדוד? היפה בנשים? מה, את הכי יפה בנשים? אוקיי, מה, הדוד שלך גם הכי טוב? מה דודך מדוד? מה הוא מיוחד שככה השבעתנו, את משביעה אותנו, אם תמצאו אותו, תגידו לו שאני חולת אהבה. מה מיוחד בו? אוי. ואז היא מתחילה להגיד, דודי צח ואדום, דגול מרבבה, מה קרה לכם? אתם יודעים מי זה הקדוש ברוך הוא המשגיח על העולם, על כל דבר בטבע, ראשו כתם פז, קבוצותיו טלטלים, היא מתחילה לשבח אותו, עיניו כיונים, על אפיקי מים, רוחצות בחלב, יושבות על מילט, לחייו כערוגת הבוסם, מגדלות מרקחים, שפתותיו שושנים, נוטפות מור עובר, ידיו גלילי זהב, כל דבר פה זה פירושים, על פירושים, על פירושים, וואו, שוקב עמודי שש מיוסדים על הדנפז, מראהו כלבנון בחוק הארזים, מה זאת אומרת? היא לא מפסיקה לשבח אותו, צריך לעצור אותך, היא כמו מתקים, כולו מחמדים, זה דודי וזה ראי בנות ירושלים, אתם לא יודעים מי זה? הקדוש ברוך הוא הכי יפה. היא שכנעה אותם, שהוא הכי גיבור והכי יפה, ואז הם אמרו לה, וואלה, אנה הלך דודך היפה בנשים, איפה הוא? אנה פנה דודך, איפה הוא הלך? אנחנו נחפש אותו, וואלה, נעזור לך לחפש אותו. אם הוא כל כך חשוב, הוא יכול לעזור לכל העולם, לא רק לך. אנה פנה דודך, הוא נבקשנו עמך. היא אמרה להם, תשמעו, הוא כבר הלך, ירד לגנו להרוגות הבוסם, בוא נחפש אותו. ואז הם ממשיכים. כאן, יש כאן ממש, אני אומר לכם, חברים, תכתוב ותסתכלו, תעיינו בשיר השירים, ככה, אני רק קורא לעיון, זה פשוט דבר אדיר. כן, ואז הסבירו המקובלים, תראו מה הסבירו המקובלים, שומרי החומות. תראו מה הסביר רבי שמעון בר יוחאי, בכבודו ובעצמו. זה שהיה איתנו, כן, זוכרים את מירון, זוכרים עכשיו את חסידות קרלין עכשיו שקורסת שם, מעל הטריבונות. תנה רבי שמעון בר יוחאי. נשאו את רדידים מעליי. הם לקחו לי את הרדיד. מה זה הרדיד הזה? כלי מיוחד. תנה רשבי, מה זה הרדיד? רבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר, זין שנתן להם לישראל. כלי זין, כלי נשק. נתן להם לישראל בחורב, בהר סיני, במתן תורה. היום, זין בסיוון. אומרים שהיום, זה היום שעם ישראל קיבל את התורה. בוו סיוון הוא נתן את התורה. מי אמר שהם קיבלו? הם רדומים בכלל. הם במיטות, לך תעיר אותם. אחרי יום, יש תהליך של העיכול, כן, כמו שאתה שולח משהו למחשב, רק אחרי יום רואים את זה בחשבון של מישהו. ככה כתוב בספרים, רבי יוסי אומר בזין, היום, לפני 3,333 שנים ניתנה תורה. וואו, זה מדהים. הוא נתן להם כלי זין. וו, זין, זה יכול להיות הכל. כן, מתן תורה, יכול להיות היי, וו, זין, זה לא משנה. בוו נתן להם את התורה, היום עיכלנו אותה. וואו. טעמנו, ונתת למישהו מתנה, צ'ק, אבל הוא לא בא לקחת אותו. נתת לו אוטו, הוא בכלל לא... היום הוא בא, הוציא את זה מהמשרד שלך, וואו. זה היום שקיבלנו את התורה, ככה מסבירים. המהר"ל, בתפארת ישראל ועוד. רשב"י אומר, זה כלי זין שנתן להם לישראל, זה הרדיד. זו מילה נדירה מאוד. יש רדידים בישעיהו פרק ג' וזהו. השאר זה רביד. מה יש בו?
שם המפורש היה חקוק עליו. לא כלי ברזל באמת פיזית. יש עליו שם המפורש. כיוון שחטאו ישראל ניטל מהם. כיצד? אמר רבי איבו, מלאך ירד וקילפו. הוא לקח להם את זה. והתנצלו בני ישראל את עדים מהר חורב. היה להם קישוטים. ורבנן אמרה מאליו נקלף. שומרי החומות, שומרי חומותיה של תורה. תראו, על הכתרים, על האותיות, זה זין, נכון? על האותיות שעטנז גץ, יש אות זין. כן, הייתי צריך לצייר את זה לפני השיעור כדי להמחיש. על אותיות בדק חיה, יש רק כלי זין אחד, שזה תג אחד. בדק חיה. אבל על אותיות מלאכת סופר, אין שום תג, שום כלי זין. וזה בדיוק על האותיות של כתר. כף, איזה תג יש לה? כלום. תף, אין לה כלום. רש, אין לה כלום. קרת, זה קרות. בליל שבועות עברנו תהליך של ערים בלילה, זה תיקון קרת, והקדוש ברוך הוא בסוף הלילה, עם התבילה של הבוקר, נותן לנו כתר. כן? אבל אין עליו. דווקא על האותיות כתר אין. שימו לב, יש פה הרבה דברים מאוד מעניינים. אני חוזר לעניין הזה שאומר רשב"י. נתתי לכם כלי, שם המפורש. ברגע שאתם יודעים אותו, אתם יכולים, אף אחד לא יכול עליכם. אבל כשאתם לא בסדר איתי, נעלם הכלי הזה, מקלפים לכם אותו. איפה הוא? זה נקרא מלכות בלי תג. איפה? מלכות בלי תגה. בלי תגים, מה זה התגים? זה כתרים. מה זה כתרים? זה אותיות זין. נכון? על שין למשל, עושים זין, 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 שלושה קטנים. זה נקרא זיו, אתה נותן לו יופי. כן? זין שנתן להם לישראל. איפה? אין לנו, אין לנו משילות. אני אומר לכם, יש פה דברים, אני ככה רק על קצה המזלג, בכלל לא נכנס למהלך מסודר. ספר עמק המלך, שהייתי הולך עכשיו ברגל כדי לקנות אותו, אבל אני מחכה למצוא איפה הוא. מסביר, וואו, של הרב נפתלי בחרך, מדהים, הוא אומר, מה, אתם יודעים מה זה שומרי החומות? אלה מלאכים ששומרים את מבואות המרכבה, לבל ייכנסו כיתות שבעה שרי הקנאה, זין שרי הקנאה חס וחלילה, ויגרמו רעה להמתים עם החיים אשר הם חיים עדנה. הוא מסביר שם, הנה הם משלחת, אני הולך אחורה, סליחה, השר השביעי, אסור להגיד את השם שלו, וכל מחנהו, אלה הם האחרונים. והם משלחת מלאכי רעים, רחמנה ליצלן מהם, שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מהמשלחת הזאת. ושר הגדול מיכאל, זה השר שלנו, האישי בשמיים, שהוא עושה עכשיו עבודה מדהימה. הכהן הגדול, שר החסד, עם שישה השרים הנחמדים, חבריו הנעימים, הנקראים שומרי החומות, והם השומרים מבואות המרכבה, לבל ייכנסו שבעה שרי הקנאה חס וחלילה. יש הכל, זה כנגד זה, שלילי כנגד חיובי. כן? כשאתם רואים חמאס נגד ישראל או הערבים, הגיע הזמן שנבין, אמרנו את זה בשיעורים, רבותיי, רבותיי, רבותיי. אמרנו שזה כמו מישהו שמכה אותך במקל, אתה מכה את הכלב במקל. הכלב אין לו את ההבנה הזאת שזה אתה, כלומר, הוא נושך את המקל. מקסימום הוא נושך את היד שלך. אם היה לו את כל החוכמה, הוא היה נושך אותך, את הלב שלך. חונק אותך. אנחנו אומרים הרבה פעמים, רגע, מישהו מכה אותי, זה המקל הזה? תוריד את המקל הזה. לא הבנת. תוריד לו את היד. לא את היד, לא, תראה מי זה. זה גם מה שאנחנו מסבירים לפעמים. עבודה זרה, כל מיני שליחים של הקדוש ברוך הוא. אז אנחנו מסתכלים ואומרים, רגע, זה, איזה יופי. לא, זה לא, זה אני, תסתכל עליי. לא, אהבתי את זה, אתה מביא לי אוכל פה. אני בבית סוהר, ואתה מביא לי אוכל פה כל היום, אני מנשק את היד הזאת, תנשק אותי. אנחנו צריכים לפנות להשם ישירות. זה בדרך, בדוגמה של עבודה זרה, בדוגמה של ההלקאה, כל זה כתוב בספרים, בצורה כזו או אחרת. חברים יקרים, תתעוררו. צריך ללמוד את הסוד. את זה לא תמצאו בחלק ההלכתי של התורה כל כך, אלא בחלק הפנימי. כמה אני יכול לצעוק את זה? שם אתה מכה מישהו, אז הוא תופס לך את המקל, שובר אותו. אתה מביא מקל אחר, מכה אותו. מבצע אחר. הוא עוד פעם שובר, אז הוא מביא מקל אחר.
תפוס לו את היד. גם תפסת לו את היד. תראה מי זה, מי זה. זה שליח. דיברתי עם אשתי הבוקר על זה, אז היא, כאילו, הם שליחים של הקדוש ברוך הוא, החמאס, לא יודע מה, הערבים. שליחים, שליחים הרעים. יש לקדוש ברוך הוא כל מיני. אז היא אומרת לי, נכון, אבל תוסיף, תמשיך. הם הגזימו. כשאשור הבינה שהיא מקל של הקדוש ברוך הוא, אבל היא עשתה את זה עם כל החשק וכל הכוח, והגזימה והפריזה יתר על מה שמגיע לה, אז צריך להכות אותם שוק על ירך, זה ברור. אמרתי לאשתי, כן, ברור. את הכל למחוק. כן, בוודאי, זה ברור. איך אמר, הכי, מבחינתי הכי צודק, שום דבר, עזבו את הכל, רק יונתן פולארד. הוא אומר, צריך לנקות את הרחובות. סגרנו את כל הסיפור. לוד, הערבים, מה, הם באים, מה, אתם לא מבינים? צריך לנקות, זאת ההזדמנות, לנקות, כן, לנקות, אין מה לעשות. את הכל, לנקות את הרחובות, כך הוא אמר. לנקות מערביי ישראל, כן, אין מה לעשות. בכל מקום, זו ההזדמנות, אל אקצה מתחננת אלינו, אנא, אני מתחננת כבר, תבנו פה את המקום האמיתי, אתם לא רוצים, תחטפו מכות ממני. זה הפירוש שהספרים הקדושים מפרשים פה, זה מה שאני רואה, זה מה שעיני הדלות רואות. אתם לא רוצים לגאול אותי? אני מחכה לכם, אני מחכה לכם. נו, תפנו, תזיזו, אין לכם אומץ, אני אמשיך להכות אתכם. עד עוד מבצע ועוד מבצע ועוד מבצע ועוד מבצע. אז כולם שמים עיניים על ה... על ה... לא יודע מה, על ה... על ה... על הציונות הדתית, הדתיים, הימנים, לא יודע מה, שהם כל הזמן בכל מקום עומדים, לא עומדים במשמר כהגנה, אלא רוצים. מפרשים נכון. הר הבית רוצה אותנו, הוא רוצה שניכנס שם ונעשה סדר. גם לוד, גם הכל. אנחנו ניכנס וזה שלנו. זה יורד למטה, לחדשות, ללא יודע למה, ובסוף דברים גם מתאבטים. אבל לא להתבלבל, לא להתבלבל, אני מתחנן. לא להתבלבל. יש לי פה כל מיני דברים. אני אראה לכם נקודה. דיברנו שבוע שעבר על ירובעם, ואני אדבר איתכם על המינון שצריך להיות בין משיח בן דוד, שזה רחבעם היה אמור להיות, כן? לעומת ירובעם. זה היה צריך להיות הרי סגן ומלך. ולסגן תמיד צריך להיות שליש, ולמלך שני שליש. זה חידוש שראיתי ברבי מנחם עזריה מפנו, אני מצטער שאני מדלג ככה מדבר לדבר, אני עושה לכם רק טעימות כדי לגרות אתכם ללכת ללמוד באמת. ושם אפשר לראות בספרי האמת את האמת. זה מדהים, פשוט מדהים. לא יודע מאיפה להתחיל, מאיפה לסיים. וואו. אז הוא אומר שם שאמרו לי ירובעם, נו, תסכים, תסכים שבן ישי יהיה בראש, שזה רחבעם, ואתה תהיה סגן שלו, זה המבנה. לא שזה, אל תעשה שתי ממלכות, שתי ממלכות זה לא טוב. אל תפלג את עם ישראל, אל תפלג, תראה. ואז כל אחד כאילו יש לו שם דומה, רחבעם, ירובעם. זה מעין ניסיון לראות, אתה לא רואה טוב במשקפיים, אז אתה רואה פעמיים. כשרואים טוב, אחד. הם אמרו לו, בן דוד צריך להיות בראש. אתם מכירים את כל המדרש, אני בונה על ידע מוקדם שלכם. תפסו הקדוש ברוך הוא לירובעם ואמר לו, רוצה אני, אתה ובן ישי נטייל בגן עדן? כן. אמר לו, מי בראש? אמר לו, בן ישי. אמר לו, איהכי לא בעינה, אני לא רוצה. וזה הפספוס. זה מה שהוא אומר כאן, אני רק אקריא לכם, חברים, אני ככה מתאים. עמוד פניני הרמה, דף קוף פי ב'. גסות רוחו של ירובעם, גסות הרוח הכוונה גאווה. תרדתו מן העולם, כי ביקש להרבות כבוד עצמו. ולא ידע כי בנפשו הוא באמת וישר עטרת תפארת להשתעבד לאדוניו, כלומר לרחבעם. הוא היה צריך לבוא ולהגיד לו, בוא אני אעזור לך, אני אהיה איתך. תכף אני אסביר את המינון שצריך להיות בין משיח, בין יוסף לבין דוד. למה אני מתלהב מזה? כי זה פעם ראשונה שראיתי מינון. זה מטורף מה שהולך להיות פה. ביראה ואהבה, בלבב שלם, כי ייתן האדון מהודו עליו, כל מילה פה זה מדויקת, הוד ששייך לבית דוד, הוד מלכות זה מושג, אמנם הבריטים אומרים Your Majesty, הוד מלכותו. מאיפה הם לקחו את זה אתם חושבים? מספר דברי הימים, הם גנבו הכל מאיתנו, כמו הבריטיש מוזיאום. הכל, הכל מ... הוד מלכות זה שלמה, עוד לא הבנתו? עוד הבנתם? ויתן עליו הוד מלכות, היינו שם פרק כפתט. כי זה הצד השמאלי של הרגל השמאלית היא הוד, והרגל הימנית נקראת נצח. והם צריך, שניהם צריכים ביחד. אתם ראיתם רגל של בן אדם, שבאדם שאומר, יכול להסתפק. יד אחת, אדם יכול להגיד, טוב, יד אחת, אין לי שני יד, שתי ידיים, הוא יכול להסתדר. אבל
אפילו אוזן אחת במקום שתיים, אפילו עין אחת. אבל ברגליים זה לא הולך. זה לא תהיה הפעולה. הפעולה זה שתי רגליים, נצח והוד. זה החיבור שצפוי לעם ישראל בקרוב, בעזרת השם. נצח והוד הולכים יחד. אוי, שנייה, רק שנייה, אני אדליק את האור. נצח והוד. כן. נצח והוד צריכים ללכת יחד. זה נקרא ברכי דרבנן. הברכיים. כן, אז בואו רק נקרא את דבריו הקדושים. הם הבינו, הם הבינו, אבל הם לא היו בתקופה שלנו. אנחנו רואים יותר מהם, אבל אין לנו את ההבנה הגדולה שלהם. צריכים לשלב את הכל. יש לנו את ההבנה, אבל צריכים טיפה להרביץ לנו כאילו. דרך, כן, וואו. טוב, אז וכשאמר לו הקדוש ברוך הוא חזור בך, ואני, אתה ובן ישי נטייל בגן עדן, טעה, מי טעה? ירובעם. בסידור לשון הקודש, שכן ראוי למדבר בעדו להקדים עצמו תחילה. הוא אמר, הרי כתוב, אני, אתה ובן ישי. לכאורה היה צריך להגיד לו, אני, בן ישי ואתה נטייל בגן עדן. אז הוא שמע, אני ואתה, כי זאת העברית, כי מדברים לנוכח, אני ואתה ובן ישי, שהוא לא נמצא כאן, אבל בן ישי בראש. אז הוא הבין, לא, אני צריך להיות בראש. לא, לא אתה בראש, בן ישי בראש. אז הוא לא רצה, כן? מבחינת העברית, ככה צריך להגיד, אני ואתה הוא בן ישי. אבל הוא לקח את זה למקום לא טוב. שכן ראוי למדבר בעדו להקדים עצמו תחילה, ואחר כך הזכיר המדבר עמו נוכחי, לא, והנסתר אשר איננו היה אלוף בלשון הקודש ובתחביר, מה שאתם לא רוצים. נראה על טוב, טוב. והוא בן בליעל, הוא חוזר לירובעם, חשב בדווקא נאמר היותו קודם לרחבעם, כי הוא בן ישי האמור כאן, כלומר, הוא הראשון. לפיכך שאל, מי בראש? כל הסיפור של הקמת ממשלת ישראל בשנתיים האחרונים, אם יגידו לי, אדון לוי סודרי, אתה יכול לסכם את זה בדף אחד? כן. אתה יכול בשלוש שורות? כן. אתה יכול בעשר מילים? כן. אתה יכול בשתי מילים? זה מאוד קשה, אבל יש לי תשובה. מי בראש? זהו. זה הסיפור שלנו. אתה ראשון, אני ראשון. אתה ראשון, אני ראשון. כי יכול היה לטעון שהוא גדול בתורה יותר מרחבעם, שימו לב! הוא יכול להגיד, רגע, אני יותר גדול ממנו בתורה, שהרי ירובעם היה דורש 103 פנים בתורת כהנים. כתוב שלצדיקים יש 310 עולמות. שי! אלה דברי אלוקים חיים, אלה לא הברקות, אלה לא... מי שמבין עניין יודע שאנחנו מדברים דברי אמת. ומתוך השי הזה שליש צריך להיות אצל הסגן, שזה ירובעם, 103, ושני שליש, איפה הלכו 207? זה איך התחדש לי, בגלל זה אני מתלהב מזה. ומני הוא, דק, יש עולמות, יש או שי, זה ישי. 300, שעתיד הקדוש ברוך הוא להנחיל לצדיקים, נחלקים בעולם הזה. אור, זה 207, אור, מכאן, זה מלכי בית דוד, הם חייבים את השני שליש. זה גם יהיה המינון, כשנקים ממשלה, צריך את הרוב ימין, הרוב ימין דתיים, והם מיעוט. שמאלי או... בסדר? זה הכיוון. אחרת זה לא 50-50. זה מה שהסברנו. שממשלת אחדות, זה מה שאני רואה עכשיו, שהוא הולך עם... הולכים עם מישהו, נציג ממדינת ישראל שהיא מרכז ושמאל, מה שנקרא ישראל, או גאנץ, לא משנה מישהו משם, אבל לא יותר מדי. אחרת התבשיל לא... וכאור בוקר, פירוש כמו האור, שיהיה בוקר לעתיד לבוא. יזרח... זה נאמר במלכות בית דוד, כאור בוקר, אור זה 207, תזכרו, כן? עד נכון היום בעולם הזה, דכתיב, וכסאו כשמש נגדי, ו-103 הם חלק המשנה, זה הסגן. זה ה... אם יש ממשלת אחדות לאומית, צריך להיות, נגיד, אל תתפסו אותי בדיוק על המספרים, איזה שליש, הנה כי כן גדולתו נודעת במלחמות השם, שהיה נלחם במחנה, זה קשור למחנה, אלה שלמדו איתי על אלדד ומדד, שנה שעברה, וכל הסיפור עם הדבר הזה, זה מטורף, שזה היה במחנה, שזה 103. גימטריה 103. בכמוהו, זה כתוב בספר דניאל, פרק ה' פסוק ז', ותלתי במלכותה ישלט, תן לו שליש. ואדוניו, שזה מלכות משיח בן דוד, שזה רחבעם, יהיה גדול ומהולל בעיר אלוהינו ירושלים, פי שניים, שני שליש, 207. ולמדנו זה מתורת כהנים שהגדול מהם משיח במקדש ואידך משוח מלחמה על פני חוץ. זה יותר בירושלים וזה מסביב.
וירובעם הפך את הקערה על פיה. ואותן קוף ג' כוחות, 103, מה הוא עשה מהם? עגל. עגל זה 103. אבל ברזה דה פירודה, בסוד הפירוד, אז מה הוא אמר? אני אעשה פי שניים, 103 ועוד 103, אני אעשה שני עגלים, כדי שיהיה לי שני שליש ולא יהיה שליש. חשב לכפול חלקו, ולא היה מוסיף אלא גורע. אתה מחלק את זה לשניים, אז זה פחות. זה רק 103, אין לך יותר. ועם כל זה, יפה אמר רחבעם, קטוני אבא ממותני אבי. כי הוא הראשון מן המזומנים אל התיקון הגמור, שנתלקטו אחר הפרדות הטובות שתיהם מהמון ומואב. וואי, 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 וואי. הוא הרי היה יותר נבחר מדוד המלך, רחבעם. למה? כי דוד אמר, טוב, יש לי את מואב, ויש לי גם את הכתר של בני עמון, אבל צריך את הפיניש, זה רחבעם. למה? שלמה הבין עניין, מכל הבנים שהיה לו, לקח את הבן של נעמה, העמונית, הוא לקח את הנועם מעמון, והפך את זה לנעימות. עמון הפך את זה לנועם, ואמר, הבן שלך, מהעם שהכי שונא אותנו, עמון, ירדן, הוא יהיה, כי אני רוצה את הניצוץ שלו, וככה אני אהיה מלך חזק, ולא מאיזה מישהי מהמשפחה שלי. לא, לא, לא. הם הבינו מה שהם עשו. הלוואי שאנחנו מבינים רבע ממה שהם עשו. במלכות בית דוד, ונעמה היא אמו, לא כדמה וזולתו, כן. לפיכך אמר, הוא אמר, אבי יסר אתכם בשוטים, ואני אסר אתכם בעקרבים. יש פה סיפור שלם. שוטים זה גם שוטרים, כן, לפעמים. לפעמים, חלילה, אבל לפעמים זה גם סוג של התנהגות, מה עושים? מסכנים השוטרים. מה החינוך שקיבלו שוטרי וחיילי ישראל בעשר שנים האחרונות? חינוך שמאלי, שמאלני. הגיע, מותר להגיד את האמת או שנמשיך לשקר? אל תעשו, תחילו. מכבסה באבו אבו אבו של המכבסות. צריך לשבור את כל המכבסות האלה, ואני כן מבין את כל אלה שרואים כתב תקשורת מגיע בכביש בין אשדוד לאשקלון, דוחפים אותו, כן. אני מסכים איתם. כן. הם לא אלימים, אלה שדוחפים אותו. הוא אלים שמשגע לנו את השכל. הוא אלים במילים, והם צדיקים. הם מביאים אוכל לחיילים. שביתה שעשו ערבים, מעולה. נהגי אוטובוסים יהודים. ראיתי נהגת עכשיו. אחלה, לא צריך אתכם. האמת שאנחנו, אם ניגע בעומק, אנחנו צריכים אותם. כשאנחנו על הגובה, הם שוטפים לנו את הרצפה 600 פעם, ומכינים לנו את הקפה הכי יפה. אבל כשאנחנו יורדים, הם שופכים את הקפה על הראש שלנו. כן, הסברנו את זה כמה פעמים. כשאנחנו מתנהגים יפה, הם מקלפים לנו, הם יודעים לפנק, הערבים יותר טוב מכל האירופאים. הם יודעים לפנק, תבינו. ככה הם לוקחים את הבחורות שלנו. אין יותר מפנק מהערבים. אין, לא קיים. כי הם מזרחים, הם מבינים איך מפנקים. איך מאכילים ואיך מגישים סלט ו... חבר'ה. אבל הם יודעים באותו סכין שקלפו לך אתמול תפוח, להכניס לך אותו. כי הם דוגרי. מה זאת אומרת? הם רואים עליך שאתה בקדושה? כל היום סביבך, מלקקים. הם היו הפריקים של דוד המלך. הם היו פריקים יותר טוב מהיהודים. ברגע שהם פקששו מלכות בית דוד ושלמה, בום! בסדר? הסברנו את זה. מתי נבין את זה? אני לא יודע. קיצור, יש פה דברים... אז זה מה שהוא אומר כאן, הוא אומר שם שהמינון, כנראה שגם אם יש ממשלת אחדות, אי אפשר שזה יהיה 50-50. זה צריך להיות שליש מהשמאל או מהמרכז, ושני שליש ימין. משהו כזה. אני לוקח מפה סימנים לעתיד. אני לא רוצה יותר מדי לגזור פה דברים במספרים ודברים, אבל תדעו לכם שאלה דברים שעומדים ברומו של עולם. היום יש ממש יום של סייעתא דשמיא גדולה. אני ממש בעזרת השם מברך את עצמנו, אותי, אתכם, את כולנו, להבין ולראות את זה טוב, לראות את הכלי זין שהשם נתן לנו היום. הוא נתן. הוא פשוט נמצא פה ולא נמצא. או שהוא כתר או שהוא מוכרת. אם אנחנו בסדר, זה מיד עולה. זה משהו רוחני. ואז הם מיד רואים את זה. וראו כל עמי הארץ, כי שם אדוני נקרא עליך, ויראו ממכה. הם מתים מפחד. זה היה. ככה היה.
אז בעזרת השם, תלמדו את הדברים, תפיצו אותם, תחזקו, תעבירו את זה הלאה לכל החקים שלנו, שחלקם מתים מפחד. אין פחד בעולם, יש פחד מהבונות. אל תאמינו, אין אף פחד בעולם. שום פחד לא קיים. אדם מפחד מההתנהלות הלא יפה של עצמו. ורואים את זה על האור. איך? לא יודע, אל תשאלו אותי. פשוט. פחדו בציון חטאים. מי שלא בסדר, מי שמרמה, מי שזה, לא רוצה להגיד עכשיו דברים על עם ישראל. עם ישראל זה עם של צדיקים. אני לא יודע, תגידו לי שזה משמיים, שזה לפני שהכריזו ממשלה, אז התחילה מלחמה. לא יודע מה נגלה בהמשך הקרוב. אני מקווה שהכל יהיה לטובת עם ישראל, וזה ברור שהולכים. אחרי דבר כזה קשה, הולכים רק לתת בראש בגאולה הזאת. רק פי כמה זה הולך להיות הרבה יותר טוב, בעזרת השם. ניפגש בעזרת השם בשמירת חומותיה של ירושלים, להתקיים בנו מגרש שכתוב, על חומותייך ירושלים יפקדתי שומרים. כל היום וכל הלילה, תמיד לא יחשו, המזכירים את אדוני, אל דומי לכם, ואל תיתנו דומי לו עד יכונן, ועד ישים את ירושלים, תהילה בארץ, נשבע אדוני במינו, ובזרוע עוזו, אם אתן את דגנך עוד מאכל לאויביך, ואם יאכלו בני נכר תירושך אשר יגעת בו, כי מאספיו יאכלו, מחצרות קודשי, וכו' וכו', ירצון שנזכה לגאולה השלמה, אמן.